אז כעת אני אציג לכם כיצד ניתן לראות את הסטטוס של מסמך שנשלח. אנחנו יכולים לצפות בו בשני דרכים, בעמוד הראשי, לגלול למטה, או להיכנס לעמוד המסמכים. גם כאן אנחנו נגלול למטה, כאן אנחנו נוכל לראות את כל המסמכים שנשלחו, ונוכל גם לסנן את זה ולחפש לפי שם או לפי תאריך. אנחנו נגיע למסמך הרלוונטי, נוכל לראות את הסטטוס על גבי עמד. אם הוא מתחיל בצבע אדום, סימן שעדיין לא צפו במסמך, צהוב, צפו וטרם חתמו, ירוק, חתמו והמשימה הושלמה. אני כרגע מדבר על מסמך לנמען יחיד, בריבוי נמענים, ככל שיש יותר נמענים, עד שכולם צופים זה הופך לצהוב וכן הלאה, זה מתקדם בהתאם לקצב ההתקדמות של כל הנמענים. ניכנס לסטטוס, נוכל לראות שנתנאל צפה, יש לנו וי מתחת לצפה, הוא חתם ב-15/10/2023, וכאן אנחנו נוכל להוריד את המסמך החתום גם. במידה וניכנס למסמך שרק צפו בו ולא חתמו, לצורך העניין כאן, תומר כהן צפה במסמך, אין תאריך על החתימה כי הוא עדיין לא חתם, אין מסמך חתום, אי אפשר להוריד כי עדיין לא חתמו. נוכל להגיע לפעולות ולהעתיק את הקישור ולשלוח עוד פעם לתומר כהן שיחתום על המסמך.